dans la planque? Où voudrais-tu que je sois? Dehors, sur les canaux, dans la rue, au milieu des fleurs, en train de traverser le Kaiserschrank par notre pont. Elle sera soldate! Elle ne sera pas soldate. Elle voudra faire son service militaire! Elle voudra devenir violoncelliste. Linguiste. Ingénieur hydraulique. Danseuse. Elle demandera à porter l'uniforme! On devra me passer sur le corps. Elle s'enveloppera du drapeau de la patrie au nom de nos 6 millions de cadavres. גיבור הספר הידע כל חריף דון קיחוטה דה למנצ'ה? זה האיש, גברתי! ונושא הכינון שמופיע שם, או שצריך להופיע שם, סנצ'ו פנסה? זה אני. הספר נמצא ליד המיטה שלי ומבדר אותי מדי ערב. קח אותנו לאדון שלך. אני מאושרת על ההזדמנות להכיר אותך, דון קיחוטה. הוא תמיד אומר שאני מפריזה. אז אני מפריזה ואני רוצה לשמוע הכל. אביר יקר, הרפתקאות, הדרכים, המפלצות. דולסיניה. תשעה נפלאה. איך אתה יודע? אחרת לא היית מציעה לי לשתות. הזריקה עזרה לאבנר. חבב אותו. הוא איש קצת קשה. בשבילי הספרים זה החיים האמיתיים. תודה. מה? יש לך עיניים מיוחדות. מה זה המבט הזה? אני לא מבינה, אם את רוצה להגיד משהו, תגידי. מה יוצא מזה שאומרים את הדברים? באמת שום דבר. קפה? בבקשה.